לחצי מרחק. טילמן עשה לו השבוע במשחק הליגה. יש פה משני עברי הקטע. לשחק פה, לקבל דקות, אולי פתור המחליף של גולן גוט. גוט עכשיו, בוא. זה הדבר היחיד שהולך היום לנס... ועכשיו פסק הזמן הזה הוא עם סימן קריאה, יש לו משהו במחסנית, סווינג לא בכיוון, בורדיון לריבאונד, בורדיון עם מסירה יפה לזוהי, איתי לכדור החוזר, המשאבה האנושית, לימונד מקבל, יש ציונה ביתרון. מה כל הסיפור של מעבר להגנה, זה באמת קשה לגבוה לאסוף שחקן כזה הקשת, וזה מה שצריך לעשות, זה מה שצריך לעשות. הייתי מקפה, בינתיים לא מבצעים עבירות, סווינג לוקח את זה, מחדיא, וגוט, יש עוד זמן. קצת מדבר בעיקר על הגנה, בזמן הזה הוא רוצה לשמור אישית, ואומר חילופים על כל דבר, חוץ והוא פונה לג'רמי אלדוול ואומר, אם קלי עולה, אז אתה צמוד אליו, אין סוויצ'ים במקרה שלו. עוד עכשיו, גר הפרירה, תראה את גוט מתנפל על הריבה הזה. תאבים לימונד בא לטרן, נכיח. עכשיו מחתי גוט לריבאונד, גוט כל דבר שנופל באזור חיובים אמר לו המגרש, לייזר מול היד המושכת של וויטי, ואם לא גוט לכדור החוזר עכשיו